הרבה יותר שחקנים, חברים, בצד של הכל די רצים, די רוצים. אנחנו רואים פה עידוד מהקהל המועד שהגיע לפה, ומעט שקומה, ממש ממש לא יעיל. לא יעיל ולא מראה שהוא בכלל שחקן זר, הוא כמו לחזק. עכשיו את במוחד, הוא שלם בפיק מאוד. אנחנו מנסים לשמור על תחום הגוף. בינתיים המקום לא, רק הוא מה, אבל
לא יעיל. לא יעיל ולא מראה שהוא גם שחקן זר. בואו, ומי יבוא? כן, לראות. זה היציבות בהחלט... מחזור מאוד דלים בליגה א', המחכים של קריית נתן, חיים כהן, מתן עותמני אפולאי, רוני נושא, מה הם עבר? אני מסתכל על השחקנים האחרים של אפולה, אני רואה שהם פחות מרצים, מתיאס רץ, משקיע, גליצ'י, נותן מעצמו, עושה הגנה, עושה... אז תביא, אמרתי לאמור, אני חושב שתביא... אפילו לא קרן. אביץ' שוב בצד שמאל עם הכדור.